שטיידו, ראש הגזוב דיברי אקסיבי מלוש מרוי. זה שאל איז, פי משמע פי דלושן דיברי אקסיבי, אז זה יידנו נשגרת כאן גזמוס. זה טויר זוג דה גזמי. מוסנו סוי דה סנם, אינם אינם דה טויר זוג דה גזמי. פשט עם פשט זה פשט עשה גזמי. אם באמן זה טויר מטחש כאן גזמוס, פשט עשתו סוי דה סנם, עדיין משגרת ודה זורך ודה שוכת. הוא עם גדולס ופסיר זו שמועם, אז תודה על השתי תנים מלוכת. איסי, למה זה, תרפת מתוכן שדהית נתקיה, ונשגדו כדור עם גדולס ופסיר זו שמועם. נורוס דן, מקיק תפר ששלח דהית ונשגדו כדור. הסתק את דיבר אקסיב. אוסיו, לא דרפת מנבו דמרג למה גזוקת. דו שתי תנאי מס, וזה דהית נמגדו כתה חייני האמס יסלב ובאי נלאי, מול עמגו דבורום ופסיר זו שמועם. תורת שתי תסיש בכלל, פשטי תמתאר צוות הזה גבין, הדהידנו הזה גזוק, תא חי נאמס את הבן אליהם. כן, זה הדהידנו גזוק זה גזב, זה מרק לי מעדיין הוא מסתכל שגזוק. אבל דהידנו גזוק, תא זה חי נאמס את הבן אליהם, הוא נמדוי לספסיר זו שמועי. דהידנו שנציג לבקת. אבל ראה שזוג דיבר אקסיבי, מסתכל פשט הדהידנו מסוך שגזוק, מסתכנו דיבר אקסיבי. דהידנו מפתק אנשי כזה, אבל דהידנו משגרת כאן עניין סזור נסדו די שתי תנימה. זה טויר זו כתס. כן, תקייר זם, אבל זה טויר זרן, אם דהין, אז דהידנו מורגע, דהידנו מורגע, אתה די שתי תזנוח שטר כנימה. הוא נוח שכבוי נדמסה רואים, ככל דוקים ממני. אבל בהם עשי נשגבין הזה, אבל הוא רצה שיהיו גם כבוי נדמסה. תפך מה שאמרתם לבז יהיה, יבנייך מה שריות יאים תוי ברור, איים יבוא ישום ודה מתן ואים ירשיב. וסמן שפסקן צריך אופזיך, בוסת זן. וזכי פסקן תאופזיך הזי פן השם ישמרייני, בוסת פסירים את זה, בוסת הזו גרון. או וסמן שפסקן תאופיין את בוסת נשוון. נגי פסקן תאו דיקינדר זה בן זן לבז, ידוסת נשוון, דיקינדר זה נגרון שילדי, דיקינדר בן יורן גן יצרו. מאור משכן הסוגה, דור פרדה מלחומה, יגבין הבחין לפני דור דאי. אפילו סגבין הגויס חיילי כעיר ורב, אבל הגויס חיילי כגבין דור דאי ממש. אם סגבין אז הבחין הזו יבדה דור דאי, דם עושה את נשאר שגבין צייר צסרול ועל הער מתאין, ידעו לסוף הזה גבין. דווקא דה קינדר זה גבין דה קלנר דאגה, דה בוא יורץ, ידעו שיהיה צוח הזה גבין, עד דה קינדר נוחדם, בזכי סבסיים, המזי זו יחד נצייר צסרול. סיזה חמצו פשטייטש. דם צדוח הזה גמיין די עניין, עד המרג לאז, לדור דאי, בהם זה גן עזר הבחינה, וזה משגול גן לפי הצסור לנום בגית הקרונס, ואז הם גזיין דחור במסדור נעצור באוכנס בגשמס. אין דה סגבין, הסגבין הפגם, על מגדב גם את פי מסי פשיטס. אין דו זוח גמיין זה לבזה אחד, הגדוי לאיסור למה שגילו הסטאוב גן לפי הצור לבצדק, אז הם גזיין גרוי סחור, אבל למה זה דרייב שאתה אנדרש גאולת, אם דה לאופקי מפי הצור, אם הקין הזה נאופני הצור, אם ורסי כדף רי ונפרי גבעון, ורסי זוכי ונציפלה ומפרים מגבילים מפרים, ורסי הגרת השרש בקדישה, זה נשפטה דקינדה צריקים, איזה זכם מסבר דקיו של דרפון דבר. אז כאן אורך זה נבחין את חשוב, הבחין, אין עזו בנשגרת הסכם, דהר לגיון נצחו לי שיצא מגדה. אורך העניין, זאת אומרת שנראית המור כדהם, אז סיכן זן, סיכבין צבאי חתום, סיבים חתומים פין דמרגלים, סיבים חתומים פין דמפינים. איקן זן דייב זן דם צגבים מרגלים, עומדו סייץ גדף נסק זן, אין בכל מס ונשקיק נסי ובוס, הרוב גנפי הצרוד. דייב זן דם צגבים מפילים, עומדו סייץ גדף נסק זן, אין איש תרוב. והם עשי זה משנית הסך מסחי לבי לידי ולכים חיים, נסים שזה כלור. דם נצ... דיירו את סגי נפי הצרוד לגבין כלור. דיירו ניש סגי נזוך כבין כלור. יש תכניש הזה, אבל דהירו הרוב סיגן איש גבין כלו, דהירו איש סיגן איש כלו, מה אלה לצייל לבעיל?
אתם פני לכם, סיום הגבור דרך ים ציף, אמרתי להעביר אסכם, דרך רכב ועשיתם את עצמם במסלול, פיקסרתם. גם אתם הייתי פני לכם מתי, את דווקן הפצריק. תראה לכם, מיד רצת ים ציף, שמיד בו שואל לכם, בואי לדעו, מי שצד של עשה ים עשה ים של עשה, אתם אשר צדים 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 צד aber der MSC ist holst da kann ich golf kann schie weil es ist sie tut sich bei uns was da gerade gedacht sind sind noch nicht wenn das hat ich jetzt finde ihm chive und mir ist noch chive noch chive nicht pink so die farbe chive noch chive das sag viel benannt noch chive das sag am was was schön da ticken schon am da ticken schon am hand läuft weil immer schön mal ei mir schweil noch getracht schreib ich schreib da kann chive ראי ושתגידו אתם אומרים להם, נאין, לא יישא לי ולא יישא לכם. ראי אחי? אז כעת הקצת זמן. סיובייש, עוד? בסיובייש? זאת השלום. ראי ושתגידו, יפייס, מוגר, מוגר עולם שלו. כן, אני דרך. אני בקד ללאט, אני בקד ללאט. אני בקד ללאט. אני בקד ללאט. אני בקד ללאט.